תן לי לנחש, הגבר הנכון. מה? אתה בטוח שאליסה לא באמת בקטע שהיא צריכה את הגבר הנכון, ואתה זה. אז אתה תתייחס אליה כמו שצריך, תציין אותה כמו גבר, ואז תיישר אותה מעולם העבודים. אבל האמת המראה היא שאתה רק תגמור בתור שונא אנשים המורמר. עזוב אותה. זאת הדרך שלה להגיד שלום. לא, האמת שזאת הדרך שלה להגיד תוותר. רק חברים. זה מה שכל הגברים אומרים לפני שהם מניחים את היד על הזין שלהם. איך את מכירה גברים כל כך טוב? כי אני חשפנית, חמור. מי זאת הייתה? זה נראה כל כך חמוד שאתה נראה ככה. זאת הייתה. סתם חברה מזדמנת. למה את מסתובבת עם בן אדם כזה ממורמר? תראה את זה. של אפל,